תשמע, אני לא יכול להיות מקורי בעניין הזה, כי בטח כולם מרגישים אותו דבר. אני גם מסתכל על זה, אתה יודע, מנקודת מבט של אני חולה אתלטיקה. אז לגבי רוב האנשים זה ספרות, אתה יודע, 9, 5, 8, 7, לא כך מתמתים. אבל מי שמכיר ויודע, מבין שזה משהו, אתה מבין, זה הלם, אין מה להגיד על זה. אתה זוכר מה הייתה התוצאה ששאפו אליה כשאתה התחלת להתאמן ולהתעניין באתלטיקה? בזמנו זה היה חלום לרדת מהעשר. אבל לעזור מספרים, זה משהו, זה לא... אז כשבג'ין הוא עשה את ה-9-6-9, אז אנשים, אתה יודע, אנשים לא הבינו מה קורה, אז עכשיו הוא בא. אתה מבין, הוא היה משיג את עצמו בבג'ין ביותר ממטר. אתה קולט? זה בן אדם בלי הסבר, זה מלך תסביר את זה. זה שילוב גם, אתה יודע, מה, של עוצמה יחד עם... של יופי, אתה יודע, הוא נראה גם טוב, הריצה, אתה יודע, הוא גדול, הוא 1.95 מטר, הוא חזק, ובכל זאת הוא קל, הוא אף. אתה מבין, זה גם יפה לעין. שמע, אני הייתי בהלם, הלם. לאיזה מספר, לאיזו תוצאה אתה חושב שהוא עוד יכול להגיע? אין לי מושג. אני לא, אתה יודע, אני לא מתעסק בזה בכלל, סתם אני, מה, בא לי לראות אותו, ליהנות לראות אותו רץ. אתה מבין, מה שיבוא, יבוא. עכשיו יש לנו את ה-200 איתו. לך תדע מה הוא יעשה ב-200. כן, גם בריצת ה-200 ראינו אותו בבייג'ינג משפר שיא אגדי של מייקל ג'ונסון. אגב, אריק, אני מתנצל על החטטנות, אבל מעניין אותי לדעת עם מי דיברת אחרי הריצה. הטלפון שלך היה תפוס הרבה מאוד זמן. אני אמרתי, יש לי חבר רוני דניאל. אתה מכיר את רוני? בוודאי. רוני מהטלוויזיה. אז אמרנו חברים, ונדברנו שאחרי הריצה נדבר. עכשיו הוא צלצל לי, ואני לא עניתי לו, כי אתה מבין, לא רציתי להפסיד שום תמונה, לא רציתי לדבר. אז אמרתי לו שלא יכולתי לענות לו, כי היד נהייתה לי משותקת. זאת אומרת, אני רוצה להרים את הטלפון, אבל אני לא מסוגל, אני משותק, אתה מבין, חטפתי הלם. אתה יודע, שהיה מייקל ג'ונסון, שהוא עשה 1932 באטלנטה, זה מין אירוע כזה שאתה יודע, הרגשת שכאילו זה סוגר את ה... זאת אומרת, אירוע כזה כבר לא יחזור לעולם. אירוע בעוצמה ובגודל וב... אתה יודע, מי שמבין בזה, אז בכלל, זה לא יחזור, זה קורה פעם, זה לא יחזור. והנה בא בן אדם והוא עושה את זה. אומרים שבולט קובע עכשיו תוצאות שהיו מתאימות לשנת 2076, יש עוד לאן לשאוף עכשיו? אין מה, אני אתפלסף פה, יש לה רק לבוא לראות וליהנות ממנו, אתה יודע. אומרים מה גבול יכול את האדם, מי מתעסק בזה בכלל? הוא רץ 9-5-8, נראה שיעשה 9-5-7. מה אנחנו? אתה מבין? לא ירוצו בשנייה 100 מטר, נכון? אוי, זה כיף זה. זה סוג הדברים שאתה קולט רק כמה ימים אחרי זה, אתה קולט באמת את ה... אתה יודע, את העוצמה של זה, ואני, שאני חולה אתלטיקה, אז בכלל, בכלל. כל פעם שריצת ה-100 מטר עולה ככה לכותרות, אנחנו נוהגים לשדר כאן בגלי צהל את הקטע שבו אתה שר את כל מנצחי ריצת ה-100 מטר באולימפיאדה. עכשיו, השיר נגמר בשנת 2004, בגטלין. הגיע הזמן אולי לשיר המשך, לא? שיר המשך. תשמע, כל הידידי, מה אני אגיד לך? אחרי דבר כזה אתה נהיה אילם, אתה כבר לא יכול להשאיר יותר. ראינו, עושה אותי אילם, אתה יודע מה הולך בג'מייקה עכשיו? אתה יודע מה הולך שם. הם עכשיו 3 ימים, תן להם רק, הם רוגדים ושרים ורובות והופעות. טרנשטאון, שמנשטאון, בלגן עצום, אתה מכיר את ג'מייקה? לצערי לא מקרוב. שם הם יודעים לשמוח. שם יש בקריבים, יש משהו שם. יש איזה קסם, באיים הקריביים, אתה יודע. האליפות יימשך עכשיו עוד שבוע, השיא כנראה כבר מאחורינו, אז מה אפשר לאחל חובבי האתלטיקה כמוך? הכל בסדר, אני נהנה. מה לאחל? שימשיך ככה. שימשיך ככה, אני נורא נהנה. אריק, המון תודה על הרעיון הזה. לא כל כך מקורי, אבל אין מה לעשות. תודה. טוב, יאללה, לכיפה. ביי ביי.